קורה חברים, כאן אדמיקום בעוד סרטון או שורטס, תלוי על מה זה יעלה. כן, ואני ואדם, הצלם? אני הצלם, עומדים לטעום גומי שקניתי מחול. כמו שאני קניתי לחבר שלי. תסתכלו איזה גומי. זה נראה כמו בארץ, אבל אתם לא ראיתם את העטיפה. ובוא ניתם. כן, עוד שנייה בוא. שנייה. הוא קנה לי בחול, זה העטיפה. אוקיי, ותסתכלו, עכשיו אנחנו עומדים לטעום. 3, 4 וואו. אין יותר טעים מזה. הדירוג שלי הוא 7. 7 מתוך 10. רגע. אולי יש טעמים אחרים, בואי נבדוק. כן. לא, אנחנו לוקחים את זה. קודם לקחנו את הירוק. וואו. איזה מתרקים? לא, זה יותר חמוץ. כן, אחי. 5 מתוך 10. לא, חכה ספק להיות מתוק. לא, 5 מתוך 10. 5. 5 מתוך 10. והאחרון, איפה הכחול? יש עוד. אין עוד כחול. תן לי טוב, אתה גבר. אז אני את הצד הכחול. לא, אני את הכחול. די, נו. אז בואי לא נאכל את הכחול. לא אוכלים את הכחול. לא. אז הדירוג שלנו בכללי הוא 6 כזה, 6 מתוך 10. 7 מתוך 10. וזה הדירוג, אז יאללה ביי.